אבל ניכר שהוא רוצה שישמעו אותו. מה שיפיל את הממשלה הזו בסופו של יום זה העם. אתה אומר המחאה כרגע יותר חשובה מאחדות. בוודאי. אחרת, המלחמה הזאת שהוא קורא למלחמה, תימשך עד מועד הבחירות הבא, כפי שנקבע בחוק. ולכן אנחנו לא יכולים לחיות עם המציאות הזאת. זאת המציאות שלא מאפשרת לנו להחזיר את החטופים היום, זאת המציאות שלא מאפשרת לנו לדאוג ליום שאחרי, זאת מציאות איומה ונוראה שתמשיך כל הזמן להחריב את החברה הישראלית. מה לא ברור כאן? הדברים פשוטים כל כך, בהירים כל כך.